הגמרא אומרת, מילה אחת, אמרתם קודם, על הליקו אשה איש יראי השם. במצוותיו חפץ מאוד, בא חזל ומוסיף מילה אחת, במצוותיו ולא בסתם מצוותיו. מה הם אומרים כאן? יש מצווי אסחה, אז במה חפץ מאוד לא רופץ באסחה, אך הוא במצוות. מה יש למצוות? תוך מלבי מצוותיו, המצוות שהוא נתן לי, מי הוא? הוא רוצה שירגיש חשיבתו, גדלותו, אז הוא מקיים מצוותיו. אחרת, מצוותיו של מי הוא מקיים? של אדם חשוב או ככה. לפי החשיבות שהוא נתן המזוודה שלו, כמו מה שם מקודם, הייתה לי, מצוותה של מי. זאת הנקודה העיקרית. מי נתן לי את המצוות האלו? הפקודה של מי אנו מקיימים? ואני לא רוצה שמסרק נקוד אחד, למי אני עובד?